פרופסור יקר, הגענו לשלב הדוגמאות. תראה, ישנה פרסומת שמנהלת על ידי גברת שלפי דתי ברחה מבית אבות. מספרים עליה. כן. שהייתה מוכרת חולצות עם שרבול אחד לטרומפלדור. עוד אז. אז. ועל כן היא לא בדיוק צעירה. והיא מופיעה בטלוויזיה הישראלית ומוכרת את הכל. כמו קקאו, שוקולד, מכוניות, קרמיים, משקפיים, הכל, הכל, הכל. ואני, יש לה חיוך של גולגולת, ואני לא מבין מדוע חושבים שעזרתה תריץ את הסחורות הללו אל בית המשתוקקים.